זה הרגיש כאילו מישהו נהנה לעשות את זה. זה מאוד מעניין שדווקא אני עם הכתום הזוהר, עם הרופא על הגב, קיבלתי זרנוק ישיר. האם בן גביר גם מורה לפגוע נקודתית באנשי רפואה? בבוקר עבדתי בתל השומר, אמרתי, אם אני כבר יוצאת, מצטרפת להפגנה, אני אבוא עם כל הציוד והווסט, שאם מישהו יזדקק לטיפול רפואי. צעדה מאוד ארוכה שהתחילה בכנסת, הגענו בסוף לרחוב עזה אחרי מסלול ארוך, המסלול היה מלווה בשוטרים, לא ראיתי שום מחסום בדרך, ראיתי פשוט אנשים יורדים, ופתאום אני רואה מכתזית, מגיעה מלמטה, מספיק לבוא ולדבר איתנו ולהגיד, תעשו את זה, תלכו לשם, לא קרה. לא הייתה לי שום עזרה ולא לאנשים שסביבי. ומיד קפצו לאמצעי של מכתזית שהורה עלינו ללא עזרה. כולנו הסתובבנו, אנשים גם ברחו כאילו בין הבניינים כי פחדו. אני חשבתי שזה מספיק פשוט להסתובב וללכת בחזרה מאיפה שהגעתי. ולהזכיר שכתוב לי על הגב רופא. לא ציפיתי לשום דבר. פתאום קיבלתי בום בגב. זרם חזק. עפתי באוויר. הראש שלי נזרק לאחור, אז גם קיבלתי את הזרם לפרצוף ולעין, ונחתתי על הרצפה, אז יש לי חבלות בכל הגוף. אני מבינה שאני לא מצליחה לנשום, כי המים ממשיכים לזרום. עוד אחרי שנפלתי, אחרי שנחבלתי בפנים, עוד אני עכשיו נחנקת מהמים. אבל עין זה משהו שהיה איזושהי סכנה שאולי אני לא אוכל לראות. אני יודעת שהעין תסתדר עם הזמן, למרות שהיא נראית לא טוב, ולמרות שהעבודה שלי נפגעת בימים הקרובים. לתקוף מישהו שמסומן כצוות רפואי, זה כבר לפגוע במוסד הרפואה. זה מוסד שכולנו נזקקים לו, גם אני כרופאה נזקקת לרופאים. אי אפשר להרשות לעצמנו כחברה לפגוע במוסד הרפואי. ועכשיו אני נחושה להעלות את הקריאה הזאת שצריך לעצור ולבדוק את הדברים, לראות מה קורה במשטרה. מה התקלקל שם? פשוט איבדו את המצפן המוסרי שלהם. אני כרופאה והם כשוטרים, אנחנו אומרים לעזור לאזרח, לאדם, לפי חוקים מוסריים, אתיקה. אני אמורה לגשת למטופל בצורה לא שיפוטית, שר לביטחון הפנים, שאנחנו למדים שהוא מוריד הוראות מגבוה ממנו למטה, לפעול בצורה אלימה, שהיא לא מוצדקת והיא לא מידתית. ואני, האמת, אני דורשת שתהיה חקירה בעניין. אם תהיה לנו פה אלימות משטרתית, זה יהיה ללא הבחנה, זה היום אני, מחר אתה. לא נוכל להתקיים ככה.